כל אחד אוהב לתרום למטרות שחשובות לו. זוהי דרך פשוטה ויעילה לעשות שינוי. אבל האם אתם מרגישים לפעמים שתרומתכם לא כל כך משמעותית? או שהייתם רוצים שתרומתכם תכפיל את עצמה באורח פלא? ובכן זה אפשרי. הכירו את צ'ריטי. צ'ריטי נבנתה סביב רעיון אחד חשוב, לעזור לאנשים לתת יותר. והיא עושה את זה על ידי הכפלת כל סכום תרומה שאתם נותנים פי 4. איך? הסוד הוא בתורמים תואמים. לכל קמפיין התרמה ישנם 3 תורמים בכירים שהתחייבו להכפיל כל תרומה שניתנת, כך שעל כל $1 שאתם נותנים, הקמפיין מקבל 4. בכדי להשתתף, כל שעליכם לעשות הוא 1. לחצו על הקמפיין בו אתם מעוניינים לתמוך. 2. לחצו על תרום. 3. תרמו צפו בתרומתכם מכפילה את עצמה לסכום הכפול פי 4 מהסכום שנתתם. תוכלו גם לראות כמה נותר לגייס וכמה זמן נשאר למגבית. עכשיו הכדור נמצא במגרש של התורמים התואמים, אבל אתם עדיין יכולים לעזור. לאחר שנתתם את מה שאתם יכולים, שתפו את הבשורה בין חבריכם ומחריכם בפייסבוק, טוויטר או אינסטגרם. ככל שיותר אנשים ידעו, כך יותר ייתנו. אבל עליכם להזדרז, משום שכל קמפיין נמשך 24 שעות בלבד, ואם היעד של המגבית לא הושג בזמן המיועד, אפילו סנט אחד לא יתרם. אז למה אתם מחכים? כנסו עוד היום ל-charity.com.